גם ימים רבים של קושי ומכל מכשול הפציע איזה יופי, איזה קסם להקיץ כל בוקר בצדך אחרי כל השנים אני בוחרת זוגיות. אני רוצה לדבר על זוגיות, אבל זה מאוד מוזר מהמקום שאני נמצאת בו כרגע בחצי שנה האחרונה. אני לא יודעת, כאילו זה חדש, אז אני לא יודעת, כן מדברים, לא מדברים. בעצם מה שקרה איתנו זה שאנחנו גדלנו אחד עם השני וגידלנו אחד את השני, אז ככה שאתה כבר לא יודע מי זה מי ומה זה מה, זה הכל מחובר, זה מקשה אחת. אבל אני חושבת שיש משהו בעניין של השנים, כשאתה רואה נגיד זוג זקנים שמחזיקים ידיים, שמחזיקים ידיים, אז זה נורא יפה, זה נורא יפה, זה נורא מרגש לראות את זה, לראות וואי, איך הם שרדו את כל התלאות שלה. אני ארוג אותך אם תכניס את זה לצילומים, אני ארוג אותך. איך הם שרדו את התלאות של החיים האלו שהם כל כך מסובכים ומורכבים. זה צריך לסדר איפור? לא, בואי לא, זה לא ייגמר. בואי תזדקן איתי מחר כל שנתיים גם גם ימים רבים של קושי ומכל מכשול הפציע איזה יופי